פרק בבלוג של רון ואלן. שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בבלוג של רון ואלן. אלן או אלן? אומי אלן. שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בבלוג של רון ואלן. היום אנחנו נוסעים לצפון לצימר, ובדרך נעצור לתצפית פלמינגו מהממת ומרחיבה. וההפתעה שלנו זה שקיבלנו את הרכב החדש דנדש מהמם חשמל הזה של איי-ווייז, ואנחנו הולכים ליהנות ולהתחשמל, ויהיה לנו כיף ביחד. אז בואו נתחיל. הצירה הראשונה שלנו להיום, אנחנו פה בריכות דגים ליד חוף נחשולים. אלן הביאה פה חתיכת מצלמה, את העדשת תלה שלה, כמה היא? 70-200. זהו, הולכים לצלם קצת פלמינגו, מאוד כיף פה, אנחנו פה לבד, אין פה אנשים, ויש פה כמה להקות פלמינגויים ועוד כמה ציפורים. זה בדיוק תקופת הנדידה, וזה הזמן והרגע לבוא למקום הזה, אחד המקומות שהם חולפים על פניו, שהם נודדים דרומה. עכשיו הם נודדים דרומה. עכשיו הם נודדים דרומה. אך, איזה פלמינגו. שם לכם לוקיישן מתגובות. משם המשכנו צפונה לצימר מקסים בנוף גלילי באווירה ירוקה באמירים. אנחנו ישנים הלילה. יואו, אין מה, תראית נוף. מה, איפה זה אמין? רגע לפני השקיעה, יצאנו עם הרכב לסשן אחרון על המירון. הנוף היה מדהים, והנהיגה פשוט הייתה כיפית. עלינו למירון לצלם שוטים יפים של הרכב בשקיעה, רצינו ליהנות מהנוף, ופתאום הבנו שלא בדקנו לעומק איפה אנחנו הולכים להטעין את הרכב שלנו, כי באמירים יש עמדת הטענה מאוד מאוד איטית, ונשאר לנו, תראו, עוד 83 קילומטר עד שנגמר לגמרי הסוללה. תראה כמה אחוז יש. קיצר, העמדה הכי קרובה אלינו, שהיא התנה מהירה, היא במעלות, ויש לנו 18 דקות נסיעה לשם, ואז יצא לנו 40 דקות חזרה לאמירים. קיצר, זה אישו ברכבים החשמליים, וצריך להבין איפה אתם הולכים להטעין את הרכב, ואם זה התנה מהירה או התנה איטית. אז אנחנו הולכים עכשיו למקום שיתאים לנו את הרכב בתוך חצי שעה, ואין לנו סוללה מלאה. זה מרגיש לי כמו הפלאפון שלי, כאילו שאני צריך לדאוג לו כל מיני שטעון. איך יודעים אם זה בכלל תפוס או לא? כי זה כתום, למה זה כתום? איך יודעים אם באביב? כתום זה התנה מהירה. מה, איך אתה יודע? אנחנו משתמשים במפה הזאת, תסתכלי על עוד כתום. אני לא יודעת, כתוב פה מלא אותיות. CSS, CCS, CH, אדם, MO. מה זה? אני לא מבינה, אני ממש לא יודעת איזה סוג המתן של הרכב שלנו. אוקיי. עצרנו בכביש לקנות קצת כנפה. מה בא לך לאכול? וואו, זה פשוט מדהים. עצרנו בחורפיש, חורפש.
שזה כפר דרוזי, והבאנו מהקונדיטוריה הקבועה שרום תמיד עוצר בה. הקבועה שרום תמיד עוצר בה, כנאפה טבעוני, וזה פשוט מדהים. וגם אני לקחתי גלידה לא טבעונית, גלידה טורקית עם פיסטוק, ולקחנו מגע של כל טוב במעורבה. יו, אם שוטר רואה אותי עכשיו נוהג ומצלם אותך, זה חוקי? לא. ביי. טוב, הגענו לפי הנחיות באפליקציה של המתנים. אנחנו חונים. וזה אמור להטעין את הרכב שלנו. תביא את הצ'יפ. טוב, הגענו. אנחנו הולכים להטעין את הרכב. אנחנו במעלות. זהו, כמו להטעין פלאפון, פשוט בנקודות מסוימות. מה זה עושה? זה לא עושה כלום. You are allowed to start charging. אוקיי. עכשיו, זה הצ'ארג'ר. אני מקווה שאני לא אתחשמל מזה. אולי אתה תעשה את זה, אני מפחדת. לא, את לא מפחדת. אני מפחדת. אין לך, יאללה, חברי את המתן. יש לך את הדאבל, אה? מה קורה עכשיו? נראה לי זה מתאים. לא, איך אתה יודע? Error cable is disconnected. Start. Verifying. Preparing to charge. זהו, מוכן. Setting up communication with the car. לא, הוא מתאים. לא, הוא מתכונן להתאים. או, עכשיו זה מתאים. הצלחנו! יו, איזה לחוצה הייתי שאנחנו ניתקע באמצע הדרך ולא יהיה לנו כלום. זהו, כמו חדש דנדש. רגע, יש פה, הנה רומי. אנחנו חדשים דנדשים, נוסעים לצומת. 400 קילומטר. לא אוכלים באמירים. שותים כוס יין בכוס קפה. מיכאל, בת שלום. גוד ג'וב. בת שלום. טוב, הזמנו פה, מה הזמנת אלן? פסטה והמבורגר, דברים בסיסיים ממושב ליד של מישהי שמכינה. לגמרי מספק את הצורך שלנו בלאכול. ולנסוע להפקום. לקיבוץ. שאלתי אותה קיבוץ מפורט. את יודעת מתי שמעתי פעם ראשונה על הקיבוץ הזה? מתי? שהייתי בהפגנה בכרמיאל. וכמובן שהקיבוצניקים הגיעו. הגענו מקישורית ומהחבר'ה מקיבוץ פרוד. תראו איזה רומנטים אנחנו היום. זה הרבה פסטה. טוב, בוקר טוב. התעוררנו. טוב, קיבלנו פה ארוחת בוקר מקופסה ממש מגניבה. וזהו, עכשיו אני אפתח. נגלה מה קיבלנו. אליין, את באה לאכול. יש לך ביטוש. זה ממש חם. אני מרגיש. טדאם. שכחתי להגיד שאני טבעוני, אה? נראה טוב, אה?
שלום, איך ישנת? אחלה, מעולה. נראה, נוכל איזה משהו? על זה נו. הגענו עכשיו לעין איוב, כמו שאתם רואים את המפל מאחורינו, יש פה שלושה מפלים, כל אחד קצת יותר גדול מהשני. מקום מאוד נחמד, חיסרון כרגע, יש פה מלא סירות עם טרנסים. עכשיו בעונה הזאת די ריק פה, מים קרירים וטובים, לעומת הכנרת קצת יותר חמימה. זהו, תענוג, ניכנס למפל. רגע, תודיע להם על הסכנה במים. יש מלא זכוכיות. ממש זכוכיות של בקבוקים, וזה ממש חבל שלא שומרים על המקום הזה נקי. אבל אם תכניס את הגופרו, אז ממש ליד הרגל שלך יש זכוכיות. אלה נורא נחוצה, אבל יש שכחה שאני אכפן. לא, אבל בוא תראה להם. יפר, בוא נתערב. אין איפה להחלוט יותר מדי, אז אנחנו הכננו פה היום יום שבת, הכננו פה בחניית אוטובוסים. האנשים מקבלים פה דוחות על ימין ועל שמאל. אפשר לראות פה רחוק שכמה אנשים הכנו על האפר, אבל אחת הבעיות של המעיין הזה שפשוט אין איפה להחנות, ופה העירייה קצת נותנת, המועצה המקומית פשוט נותנת דוחות לרכבים שחונים על האוטובוסים. לא, תגיד כמה זה לא פייר, שכאילו מקום כזה יפה, שזה נכס לאומי של כולנו, ולא הנגישו אותו בכלל, למרות שכאילו מטר מפויך פה כנסייה שפשוט שמה גדר ולקחה כאילו כל השטח מעבר. טוב שלא לקחה גם את המעיין. יאללה, תראי אותה. זה הרבה יותר מהיר, ובדרך הרגילה מהכינרת אז תמיד יש פקקים ועומדים בפקק וזה נורא מעייף כזה, וכשחוזרים מהבקעה אז יש נוף מרהיב ויש מעט תנועה יחסית, ואיכשהו זה כזה עובר לי יותר מהר. אז
אני אישית אוהבת לנסוע מפה, וגם יש לנו עצירת קפה נפלאה, וסוף סוף אפשר להשלים את השוטים שאיבדנו פה כשהיינו פה פעם שעברה. נמחק לנו כרטיס זיכרון. רום. כן. איך היה לך לטייל עם רכב חשמלי? סך הכל אני מאוד נהניתי מכל החוויה הזאת, וממש נהניתי עם הרכב בסופש. אני עדיין קשה לי עם כל החשמל ולפתוח ברכב שהוא פה חצי אוטונומי. אני עדיין העדפתי לתת לזה לנהוג בעצמי. הרכב הזה הרי יכול לנהוג לבד. כן. אני הרגשתי מאוד לקשורי. כאילו גולשים על הכביש. אבל הייתי נורא לחוצה שתיגמר הסוללה, וזה כמו אייפון כזה שאתה הולך ומחפש איפה להטעין אותו, אז זה קצת מלחיץ אותי, כי לא בכל תחנה דלק אפשר למלא. אבל עם כל הלקשורי הזה יש כמה פיצ'רים ממש מגניבים, כזה שאפשר לפתוח את הבגאז' עם הרגל. וואי, זה מדהים, אם נגיד אתה בא עם קניות, ואז אתה עושה ככה עם הרגל, זה נפתח. וואי, איזה מקל חיים זה. כן, לגמרי, זה מגניב. יש את האופציה להתחבר עם הפלאפון. שהוא משתף את המסך. אז זה משתף את המסך של הטלפון על המסך הגדול, שזה מגניב. בטח אפשר לראות נטפליקס. וואי, כן, וואי, כי התמקדנו בנהיגה. כשמתינים ואתה נתקע שעה, אז אתה יכול לראות נטפליקס נכון. במסך הגדול. הרכב כרכב הוא ממש מגניב, והוא נורא לקשריוס, וכל הפיצ'רים האלה, כל האבזור זה ממש מגניב. אבל אני חושבת שזה כאילו עדיין קצת מוקדם מדי כדי לנסוע ולטייל במקומות שהם יותר פריפריה או מקומות שפחות מכירים, חייבים אובר לתכנן את זה. אנחנו רגילים פשוט לקחת את הרכב ולנסוע לאנשהו ותמיד למצוא תחנת דלק. אף פעם לא חשבנו על זה. ועכשיו צריך לתכנן את המסלול מחדש, אז כאילו לנו זה היה קצת יותר קשה, ואותי אישית זה נורא הלחיץ. אני בטוחה שבעתיד הקרוב יהיה הרבה יותר תחנות, וגם תחנות מהירות, ואז זה לא ייקח הרבה זמן, וגם יהיה הרבה מקומות שאפשר יהיה להסתמך עליהם. אבל נכון לעכשיו, מחוץ לערים הגדולות, אז זה קצת אפשר להיתקע, וצריך יהיה לנסוע במשך חצי שעה או שעה עד תחנת התנה, ולקוות שלא יהיה שם אף אחד שמתין עכשיו. לקחנו את הרכב גם קצת לנסוע בשטח לייט, והוא הפתיע לטובה. יש לו גובה של 15 סנטימטר מהחלק הכי נמוך שלו, אז אפשר לעשות איתו שטח לייט, אבל בלי להתפרע. רכב פנאי. רכב פנאי ושטח. עשינו קצת פנאי הסופה. כן. שורה תחתונה, הרכב הזה מדהים. כל הטכנולוגיה שהוסיפו פשוט מדהימה. אבל אם נוסעים לטיול מאוד ארוך, צריך לדעת שצריך לתכנן את הדרך. אז מה, אני אקנה לך אותו? זה בבלוג הבא. אלא, אני צריך לחזור לתל אביב. השם יש הוקעת, צריך לחזור לתל אביב. אם אהבתם את הפרק, תשאירו לנו בתגובות, תעשו לנו לייק ותירשמו לערוץ שלנו כדי לעקוב אחרי עוד תכנים מגניבים על טיולים וכל מה שקשור בזה. וזהו, ביי.